את הסולם קצת אלינו, תופסים משני הצדדים ומקפצים. לא עד הסוף כדי שהסולם לא יתקפל למעלה. משחילים את הטבעת בתוך הלולאה, מתחת לפס הכסוף. יד לוחצת על המוט כדי שהסולם לא יתכווץ למעלה, ויד שנייה דוחפת. צריך שהגלגלים האלה יהיו מעבר לפס הלבן. אז הסולם מתרומם, וטורקים בצד על הפח. כדי לפתוח מכניסים את הוו לטבעת, תופסים מתחת למוט הכסוף דרך הלולאה, מורידים קצת, בשלב הזה אפשר כבר להניח את המוט בצד, דואגים שהאומים בקצה במוט ההברגה נוגעים בגלים מתכת ומורידים למטה. תמיד עולים עם הפנים לכיוון העלייה, עם הפנים על הצלבים של הסולם, ויורדים אותו הדבר.